אחד הדברים שהכי מטרידים אנשים מאמינים הוא מה קורה להם אחרי המוות. האם הם ילכו לגן עדן או לגיהנום? בלייז פסקל היה מתמטיקאי ופיזיקאי שחי במאה ה-17. בנוסף לתרומותיו בתחומים האלה, הוא גם היה ידוע כנוצרי מאמין ומאוד הדוק. פסקל נשען בצורה מאוד חזקה על הטיעון של מה קורה לנו אחרי המוות, והעלה הימור. אם אני מאמין באלוהים, ואני צודק, מובטחים לי חיי גן עדן נצחיים. מדהים. אבל אם אני טועה, לא נורא, לא קרה כלום. לעומת זאת, אם אני לא מאמין באלוהים, ואני צודק, לא קורה כלום. אבל אם אני לא מאמין באלוהים ואני טועה, אני את שארית חיי הנצחיים מבלה בגיהנום. על פניו, הטענה הזאת נשמעת מאוד הגיונית. היא מדברת אל הרגש, אל הפחד שלנו ממה שקורה לנו אחרי המוות. אבל ברגע שמתחילים להבין טיפה מה קורה מאחורי הטיעון הזה, אפשר לפרק אותו לרכיבים ולהבין שאין מאחוריו הרבה. אז בואו נדבר על זה. קודם כל, על איזה אל מדובר? מתוך אלפי האלים שהיו קיימים בכל שנות ההיסטוריה שלנו, איך אני יודע שאני בכלל מצביע על האל הנכון? פסקל הרי דיבר ספציפית על האל הנוצרי. אבל מה קורה אם האל היהודי הוא הנכון, או אללה הוא הנכון, או שאולי בכלל זאוס הוא האל הנכון, או שאולי בכלל מדובר על אל שאפילו לא פגשנו עדיין. אולי האנושות עוד לא יודעת מי האל הזה שהולך להחליט מה הולך לקרות לנו אחרי המוות. הרי לא יכול להיות שכל האלים האלה נכונים, הם סותרים אחד את השני בהגדרה. אז לפי מה לבחור אל? לפי זה שמציע את גן העדן הטוב ביותר? או זה שאולי מציע את הגיהנום הגרוע ביותר? ומה אם האל הזה בכלל מעריך יושרה אינטלקטואלית? מה אם כל החיים האלה הם בעצם מבחן לראות מי פתי ומאמין לכל דבר בלי ראיות? ומי לא? אולי התאיסטים בסוף הם אלה שילכו לגן עדן. או אולי הוא בכלל בוחר לפי צבע עיניים. רק בעלי עיניים כחולות הולכים לגן עדן. האל פועל בדרכים נסתרות. בנוסף, מה זה בכלל אומר לבחור להאמין? פסקל מתייחס לאמונה כאילו היא בחירה חופשית של להדליק מתג. אבל האם אני יכול לשכנע את עצמי במשהו שאני לא באמת מאמין בו? האם אני יכול עכשיו לשכנע את עצמי שיש לי $1,000,000 למרות שאני יודע שאין לי? אני לא באמת יכול לעבוד על עצמי בצורה כזאת. האם אלוהים לא יכול לדעת מי באמת מאמין בו ומי רק עושה את עצמו כדי לרצות אותו? בואו ניתן לאלוהים קצת יותר קרדיט מזה. דברים שאנחנו מאמינים בהם, אנחנו מאמינים בהם כי אנחנו חושבים שהם אמת. אני לא יכול פשוט להדליק ולחבות אותם כמו מתג. נקודה נוספת היא שהמחיר שאנחנו משלמים על אמונה באלוהים הוא ממש לא זניח. עצם האמונה גוררת גם את זה שאני עכשיו צריך להתנהג בצורה מסוימת. ביהדות אנחנו מדברים על לימוד תורה, הנחת תפילין, אכילת מאכלים כשרים, שמירת שבת, ואלה עוד הדברים הקלים. מה לגבי להתחתן עם מי שאני באמת אוהב? ואם התאהבתי בגבר, ואם הבן שלי התאהב בגבר, אז אני מנדה אותו מהמשפחה? הרי כולנו מכירים את הסיפורים הקשים של ילד שהוצא מביתו על ידי אביו ואמו, רק בגלל שהוא הומו. אורח חייו של אדם שמאמין באלוהים שונה מהותית מאורח חייו של אדם שאינו מאמין באלוהים, והרבה פעמים לרעה. הנקודה האחרונה שלי היא כמעט טריוויאלית. למעשה, הטענה הזאת בכלל לא מדברת על קיומו של אלוהים. היא רק מדברת על כדאיות האמונה באלוהים. היא לא מקנה שום ראיות לקיומו של אלוהים. היא בעצם טענה לוגית שגם היא נכשלת. אני מקווה שהצלחתי להראות לכם שהאימור של פסקל לא מחזיק מים. רואים שברגע שמנתחים אותו, הוא נכשל בהמון נקודות, והוא לא סיבה טובה להאמין באלוהים. אהבתם את הסרטון? התחברתם? תנו לו לייק, יירשמו לערוץ שלנו, ועקבו אחרינו ברשתות החברתיות. ואם יש לכם נושאים שאתם רוצים שנדבר עליהם, תרגישו חופשיים לכתוב אותם בתגובות.